גם אני לפעמים מצלם את האוכל שאני אוכל, אני מודה. גם אני מצלם, ולפעמים כדי להיזכר איפה היינו, ולפעמים כדי לשלוח להורים שלי שיסמכו באיזה מקום ישבנו. ואני מתחנן אליכם, אני מבקש מכולכם, אל תצלמו את האוכל להעלות את זה לאתרים, למקומות של רבים. מתחנן אליכם, בבקשה מכם. אל תפיצו את הבילויים שלכם ואת הענות שלכם ואת המאכלים לכל העולם. כי לא כולם יכולים לאכול את מה שאתם אכלתם. לא כולם יכולים לאפשר לעצמם לטייל איפה שאתם טיילתם. ובזה אתם הורסים אנשים אחרים. אתם גומרים אותם, אתם מחטיאים אותם, אתם מצערים אותם. כי מה שאתם יכולות, הם לא יכולים. מה שאנחנו לשם נסענו ויכולנו, הם לא יכולים. אתם לא יודעים כמה כאב זה עושה לאנשים, כמה צער זה עושה לילדים, שהילדים שם בילו ואנחנו לא. כמה גירושים יש על זה שהאישה אומרת, היא נסעה ואני לא. היא הייתה שם ואני לא. היא טעמה ואכלה שם ואותי לא לקחת. אל תעשו את זה. אפילו אל תספרו את זה לחברות שאין להם את הכוחות להיות ולנסוע. אל תספרו שהייתם איפה הייתם. תגידו סתם, היה, נסענו, חזרנו. אל תחיבו להם שנהנתם. כי לצערי, הרבה אנשים בדור הזה לא יכולים להרשות לעצמם לטייל, לאכול, להיות במקומות שאתם אתמול הייתם. אל תרסו להם את הלב ואת הנפש. אל תוציאו להם את העיניים. אל תגרמו להם להיות רעבים בזמן שאתם שבעים. אני מבקש ממכם. אני מבקש מכולכם. נהניתם, אכלתם, תשאירו לעצמכם. לצערי אנחנו כבר בדור כזה עגום, שאנשים הולכים לצלם את האוכל כדי להוציא עיניים לאנשים רעבים, ולא כי הם רעבים באמת. בבקשה ממכם. מתחנן אליכם. אין בעיה לפרסם את המסעדה שלך כי אתה בא למסעדה. אבל אם אתה אדם פשוט שלחת לאכול איפשהו, אל תוציא לאחרים את העיניים. אל תגרום לאחרים להיות עצובים וחסרים. כי יש הרבה שלא יכולים להרשות לעצמם בחיים. בבקשה ממכם. זה משהו קטן ככה לסיום השיעור.